לא הגדת לי, וגם אנוכי לא שמעתי בלתי היום. ויקח אברהם צאן ובקר ויתן לה ומלך ויכרתו שניהם ברית. ויצב אברהם את 7 כבשות הצאן לבדיהן. ויאמר אבימלך אל אברהם מהנה 7 כבשות האלה אשר הצבת לבדן. ויאמר כי את 7 כבשות תיקח מידי, בעבור תהיה לי לעדה, כי חפרתי את הבאר הזאת. על כן קרא למקום ההוא באר שבע, כי שם נשבעו שניהם. ויכרתו ברית בבאר שבע. ויקום אבימלך ופי כל שר צבאו וישובו אל ארץ פלישתים. ויטע אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם אדוני אל עולם. ויגור אברהם בארץ פלישתים ימים רבים. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם, ויאמר אליו אברהם, ויאמר הנני, ויאמר קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, והעלהו שם לעולה על אחד ההרים אשר אומר אליך. וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, ויקח את שני נעריו איתו ואת יצחק בנו, ויבקע צאלה, ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו האלוהים ביום השלישי. וישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלך עד כה ונשתחווה ונשובה אליכם. ויקח אברהם את עצי העולה, וישם על יצחק בנו, ויקח בידו את האש ואת המאכלת, וילכו שניהם יחדיו. ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אביו, ויאמר הנני בני. ויאמר הנה האש והעצים ויעשה לעולם. ויאמר אברהם אלוהים יראה לו עשה לעולה בני. וילכו שניהם יחדיו, ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוהים. ויבן שם אברהם את המזבח, ויערוך את העצים, ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח ממעל העצים. וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו. ויקרא אליו מלאך אדוני מן השמיים, ויאמר אברהם אברהם. ויאמר הנני. ויאמר אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. וישא אברהם את עיניו, וירא והנה איל אחר נאחז בסבך בקרניו. וילך אברהם ויקח את האיל, ויעלהו לעולה תחת בנו. ויקרא אברהם שם המקום ההוא אדוני יראה, אשר יאמר היום בהר אדוני יראה. ויקרא מלאך אדוני אל אברהם שנית מן השמיים, ויאמר בנשבעתי נאום אדוני, כי יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך את יחידך, כי ברך ברכך והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים, וכחול אשר על שפת הים, וירש זרעך את שער אויביו, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, עקב אשר שמעת בקולי. וישוב אברהם אל נעריו, ויקום וילכו יחדיו אל באר שבע. וישב אברהם בבאר שבע. ויהי אחרי הדברים האלה, ויוגד לאברהם לאמור, הנה ילדה מלכה גם היא בנים לנחור אחיך, את רות בכורו ואת בוז אחיו, ואת כמואל אבי ארם,
ואת כסד ואת חזו, ואת פלדש ואת תדלף ואת בתואל, ובתואל ילד את רבקה, שמונאל לילד מילכה למאחור, אחי אברהם, ופילגשו ושמה ראומה, ותלת גם היא את טבח ואת גחם, ואת תחש ואת מחם.